לימוד משניות לזכר אבא, יאיר מאיר. עכשיו אנחנו נמצאים ב30 לפרידה ממנו, ונתחיל במשנה באבות, פרק ה' משנה כ"ג, בן אומר לפום צערה אגרא. בשבעה של אבא כל מיני אנשים אמרו לנו ככה, שלא תדעו עוד צער. והמשפט הזה שלא תדעו עוד צער זרק אותי למשנה הזו, לפום צערה אגרא, שזה אומר לפי הצער ככה שכר. אמרתי לעצמי, רגע, אולי לצער יש עניין, יש ערך, יש משמעות, אז בוא נעמיק בו קצת. קודם כל, מה זה הצער? מה הכוונה? אז אפשר להבין אותו בשני כיוונים. אחד, זה צער במשמעות של מאמץ, של יגיעה, ולפי כמה שאתה מתאמץ, כמה שאתה יגיע, ככה שכר. ואפשר להבין אותו במשמעות הנפשית, כאילו בתוך ההקשר הזה של עצב ושל כאב, אז הצער שהוא תחושה מאוד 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 עמוקה של הדברים, כמה שהצער גדול יותר, ככה שכר שלו גדול יותר. המשנה הזו נאמרת בתוך משניות אחרות שההקשר שלהם הוא לימוד תורה וקיום מצוות. ובאמת קודם כל בהקשר הזה היא אומרת לנו שבעצם בקיום תורה ומצוות המאמץ שלך וההשתדלות שלך הם משמעותיים, ולגמרי לא רק המעשים והתוצאות בסוף וההצלחות. גם את המקום של הצער כתחושה אפשר לחבר למקום הזה של תורה ומצוות, אולי בדוגמה מיוחדת של אישה נידה, שכשבני זוג אסורים אחד על השני יכולה להיות שם ממש ממש תחושה של צער מהריחוק הזה, וכגודל הצער מי שחש באמת את הכאב על הריחוק יודע להעריך ולשמוח ולנצל את הקרבה, כאילו השכר שלו הוא בעצם במשמעות שמקבלים זמני הקרבה. אז זה ככה רגע על הצער. בכלל אם אנחנו יוצאים מההקשר של לימוד תורה וקיום מצוות, אז בכלל צער בחיים. המשפט הזה ככה נותן לנו תקווה, שכשאדם נמצא בצער אומרים לו לפי הצער שלך כך יהיה לך שכר. הוא נותן לנו גם משמעות, עוד לפני השכר שיגיע, גם עכשיו בזמן של הצער, הצער הזה נחשב, הקדוש ברוך הוא רואה אותו, יש לו ערך, יש לו עניין, הוא שווה. וזה יכול אפילו לקחת אותנו לאיזשהו מקום של הזדמנות. להגיד, אם אתה נמצא במקום של צער, אתה חווה סיטואציה של צער, של כאב כזה, אז תנצל אותה, תנסה להפוך את כוחות הצער האלה, שהם מאוד מאוד חזקים, לתפילות, להגביר בתוכך רצונות, ממש לנצל את המקום הזה של הצער שהוא כל כך כל כך חזק, כי לפי הצער השכר, כמה שאתה חווה אותו יותר, כמה שאתה מעמיק בכוח שלו יותר, כך יהיה השכר אחר כך. אז ככה על הצער, ומה אנחנו אומרים על השכר, מה הכוונה השכר? אז שכר, אם אנחנו מסתכלים שוב על תורה ומצוות, אז יש לזה את השכר עצמו בעצם זה שאתה מתאמץ על משהו וקונה בתוכך מידות חדשות וקרבה לקדוש ברוך הוא, או דבקות, או מקום כזה. אפשר כמובן לראות את זה במקום של שכר בעולם הבא. בסוף המצוות שאנחנו עושים פה, יש להם ערך לעולם הבא, ערך לחיים שאחרי החיים שכאן. ואם אנחנו מסתכלים ככה על הצער במובן של באמת של תחושת צער, אז מה זה השכר? השכר יכול להיות באמת כמו מצמיחה, מטראומה, צמיחה ממקום קשה שבאמת מלמדת אותך על כוחות שבך, או גורמת לך לעבור משהו, החיים לא יכולים לעבור לידך, אתה מרגיש אותם כל כך כל כך חזק, אתה עובר בהם תהליך. ואם מרחיבים ככה קצת יותר להקשר הלאומי, גם שם אפשר לראות משמעות למשפט הזה, לפום צערה אגרא. אנחנו נמצאים בתקופה של כל כך הרבה צער, וצער כל כך עמוק לעם ישראל, ולזכור שלפי כגודל הצער, כך גודל הטוב שעתיד להתגלות. וכמה שאנחנו יותר חווים את הצער, מי שמתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. מי שמרגיש את הדברים, מי שמחובר למה שקורה, מי שזה נוגע בלב שלו ממש, אז
יזכה ויראה וישותף לטוב הזה. ואולי עוד יותר מזה, מי שחש את הצער הזה, באמת את הצער של עם ישראל בתקופה הזו, עצם זה שהוא חש את הצער, זה פועל לקדם את התהליך, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לרחל, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. מה זה פעולתך? מה הפעולה שלה? היא בוכה ומתאבלת ומצטערת ומענה להנחם. וזה אומר שלדבר הזה יש השפעה על הקדוש ברוך הוא, זה פועל, יש שכר לפעולתך, יש לזה השפעה, ובעזרת השם שגם אנחנו נגיע בקרוב מתוך זה שכולנו מרגישים ושותפים בצער הזה, שנזכה ושבו בנים לגבולם, ושפדויי השם ישובו, ולא רק ישובו ונשוב למה שהיה, אלא באמת שתהיה שמחת עולם לכולנו.